אז היום אנחנו מדברים על סימון וגזירה, אני אוהב לקרוא לזה, יש כאלה שקוראים לזה צריבה, מדויקת, אוקיי? אנחנו מדברים על איך אנחנו מסמנים אובייקט בצורה שהיא באמת מדויקת, ומצליחים לשלוף אותו מתוך התמונה המקורית שלו. שמתי פה איזושהי שכבה של רקע, כדי שתראו בבירור את האובייקט הזה. אז קצת על טכניקות שאפשר להשתמש בהן כדי באמת להגיע לתוצאה כזאת. כמובן שאפשר לקחת את זה גם קדימה וליצור פה איזשהו מוקאפ, יכול שנעשה את זה מחר, ליצור איזה משהו מעניין, דיגיטלי כזה. אבל לעת עתה, בעצם יש לנו פה את התיקייה שלנו, זה הקובץ שאני עובד עליו עכשיו, והנה התמונה המקורית ככה. שהורדתי מ-Unsplash, ככה זה נראה, יש פה שעון, ואנחנו בעצם רוצים לקחת רק את, סתם את השעון הזה, לא את, את הגב שלו, אני מנחש שזה, ובעצם לסמן אותו בצורה מדויקת. אז ככה בצורה מאוד, אולי בדיפולט היינו אפשר ניגשים לסלקט וסאבג'קט, ונותנים לתוכנה רגע לסמן עבורנו, אבל אז היינו רואים כל מיני דברים שאנחנו אולי פחות רוצים, כמו האזורים האלה ואלה, ואם אני רגע אלחץ פה על המאסק, אנחנו רואים שאנחנו לא כך מקבלים פה את התוצאה שאנחנו רוצים, נכון? יש לנו כמובן את האפשרות להשתמש גם ב-Quick Selection Tool, נכון? נגדיל ככה את המברשת, נתחיל לסמן את הדברים, אבל אז אנחנו שוב נכנסים לקטנות האלה, כל החוסר הדיוק הזה שהוא פחות מתאים לנו, נכון? אז הפתרון במקרים מסוימים, כן? כל מקרה באמת לגופו, אבל במקרים מסוימים, ובמידה ואנחנו באמת רוצים להיות מדויקים וליצור אולי איזשהו מוקאפ שיש לנו שליטה באמת מוחלטת בו, עכשיו ראיתי שפספסתי גם את האזור הזה, אז נדבר עליו גם. אבל כשאנחנו רוצים להיות באמת מדויקים בגזירה שלנו, מומלץ להשתמש פשוט בפן טול. קיצור שלו זה פי, למי שעוד לא ככה מכיר. והשיטה היא באמת להתחיל לסמן את הקווי מתאר של האובייקט. פשוט נשים לב. בואו נתחיל נגיד מהאזור הזה, אז אני קובע פה איזושהי נקודה ראשונה. אני יכול להתקרב תמיד עם אלט וגלגלת פנימה ואחורה. ובשיטה הזאת מומלץ להתקרב, מומלץ ממש להגיע קרוב, ולהתחיל לסמן בעצם את הקווי מתאר של האובייקט. עכשיו, לפעמים אנחנו נסמן, נגיד אני אעשה משהו כזה. סימנתי ככה את הזווית הזאת, ואני רוצה להמשיך, נכון? להמשך כאן. ואני קובע פה סתם איזושהי נקודה. אנחנו תמיד נרצה, קודם כל, להחליף בין הפן טול לבין ה-direct selection, שהקיצור שלו זה A. אז אני כל הזמן עם כל הזמן בעצם עם היד על ה-A במקלדת, או על P חזרה. ולמה על ה-direct selection? כי אז אני יכול לסמן איזושהי נקודה, ולהתחיל לשחק עם הידיעות תוך כדי. או להזיז נקודה קיימת, וגם לדייק את הידיעות. אז שוב פעם אני חוזר ל-P, ובעצם מתמקם על הנקודה האחרונה שציירתי, ואני מחפש את הלינק הזה, את הסמל הזה שיש לי ליד הפנטול, לוחץ עליו פעם אחת, ואז אני יכול להמשיך בעצם ולצייר. עוד דבר שכדאי לקחת בחשבון, זה קווים ישרים, זאת אומרת, אם עכשיו יש לי פה איזשהו קו ישר, הוא לא באמת ישר, הוא קצת מעוגל. אם יש לי קו ישר, אני לאו דווקא ארצה לצייר פה כל מיני נקודות. אוקיי? אנחנו תמיד נשאף לכמה שפחות נקודות. כי אז יהיה לנו יותר שליטה ויותר דיוק. אז אני חוזר אחורה ואני יכול לקחת את אותה נקודה, פשוט למקם אותה כאן, וטיפה לדייק עם הידיעות, ממש בעדינות, את הדבר הבא. ראיתם? חסכתי זמן, חסכתי נקודות, והגזירה שלי תצא מדויקת הרבה יותר. עכשיו זה בסדר, שאנחנו לא בדיוק על הקו מתאר, אנחנו אפילו לא רוצים להיות על הקו מתאר של האובייקט.
אנחנו רוצים להיות טיפה פנימה, כמו שקורה כאן. אוקיי? טיפה להיות בפנים, ואז אנחנו מגיעים לאזור כזה. תמיד אני יכול להזיז את הנקודה, נכון עם ה-direct selection, לוודא שהכל ככה ממוקם כמו שצריך, נחזור פנימה לזום, בזום, ולחוץ P כדי להגיע לפנטול, אז אני לוחץ ומתחבר שוב לקו, ואני עכשיו רוצה לצייר את הזווית הזאת, אבל כשאני בא לצייר, נכון? יש לנו את הקטע המעוגל הזה, יש פה ידית בעצם. אז אני פשוט לוחץ על Alt ארוך, רגע שאני לוחץ על Alt, יש לי את ה-V הזה, ליד הפנטול, ואני פשוט לוחץ על הנקודה האחרונה, וזה מיישר לי את הפינה. אוקיי? ואז אני יכול להמשיך לצייר ולמתוח כבר איזשהו קו חדש. ובעצם להמשיך ולסמן. לפעמים יצא לי מקצב כזה, נכון? מקמתי את הנקודה ואני לא כך מצליח אולי. אני תמיד יכול לעזוב, לעבור ל-direct selection, להתקרב אפילו, אפילו עוד שרואים את הפיקסלים, זה לא נורא, ולקצר ידיות מסוימות. יכול לקצר אותן, קצר, להזיז רגע את הנקודה. צריך פה סבלנות, אבל ברגע שעשיתם את זה כמו שצריך, הגזירה שלכם תהיה מושלמת ומקצועית. וזה מה שאנחנו מחפשים. אז נגיד ומקמתי פה את הנקודה, אני תמיד יכול לקחת אותה קדימה עד לכאן. שאני רואה שיש פה איזשהו שינוי בקו, נכון? מכאן עד לכאן יש פחות או יותר קו ישר, עם טיפה זווית. כאן יש פה איזשהו שינוי, אז אני יכול להביא את הנקודה לכאן ולהמשיך. אם אני מגיע לאזור כזה שיש בו קשת, אז אני, שוב, אני לא חייב לצייר פה איזושהי נקודה, רגע. לא חייב לצייר לי פה איזושהי נקודה, ואז עוד נקודה, ואז עוד נקודה. לא. אני יכול פשוט להסתכל איפה הקשת מסתיימת, נגיד כאן, נכון? פה יש כבר עלייה בקו, להתמקם כאן ולמתוח. ואז פשוט ממש למתוח את הקו, ולמצוא את הזווית הנכונה. תמיד אני יכול לשחק עם ה-direct selection, טיפה לקצר אולי את ה-edit, לשחק איתה. שוב אני חוזר לפנטול, אוקיי? זה בגדול התהליך, הנה, עכשיו אני רוצה להמשיך לצייר, נכון? ומתחתי מאוד את ה-edit הזאת. נצטרך שוב ללכת ל-direct selection, להחזיר את ה-edit טיפה אחורה, ממש על אותה זווית שהיא הייתה, להחזיר אותה אחורה, וכאן גם לסדר את הקו, יכול עם רווח תמיד להזיז, נגיד ואני עכשיו מטפל בידית, יכול עם רווח ארוך להזיז את הנקודה עד לאיפה שאני רוצה, ונתקן את הקו. עכשיו אני לא אעבור על הכל, כן, פה בהדרכה הזאת, זה פשוט יהיה מתיש, אז אני אקצר לכם את הזמנים, כי בעצם כבר עשיתי את זה מקודם, אבל דבר אחרון שאני רוצה להגיד, שאחרי שאנחנו ככה מסמנים הכל, את כל הצורה, באמת סימנתי פה הכל, ונניח ואני עכשיו מגיע לסגור אותה, נניח והגעתי עד לכאן, נכון, בסימון שלי, ואני רוצה עכשיו לסגור את הצורה, מחפש את הסימן העגול הזה ליד הפנטול, שאומר שסגרתי את הצורה, במצב הזה אני ארצה תמיד ללכת פה לטאב של Path, מי שלא רואה את זה יכול לרסט את ה-workspace, לעשות window, workspace ו-reset, אני על essentials, לגשת לטאב של path, וללחוץ פה על plus. ברגע שלחצתי על plus, ה-work path הזה, הנתיב הזה שעבדתי קשה כל כך כדי לסמן אותו, נשמר לי. נשמר לי בצד, אני יכול לחוץ double click, ולתת לו שם, ואז שאני בעצם מסומן על ה-path 1 הזה, החדש שנוצר לי, כשלחצתי על פלוס, אני יכול בעצם להתחיל לסמן משהו אחר. נגיד את האזור הזה, שמקודם לא סימנתי, יכול לסמן אותו ב-work path אחר לגמרי, נכון? משהו כזה. והנה הוא נשמר לי כאן. גם אותו אני יכול לשמור, אם אני אלחץ על פלוס, נכון? נוצר לי פס 2 שהוא חדש,
אם אני חוזר לאחד, זה זה. הנה הוא. אני יכול לקרוא לזה whole. וככה אחרי שאני מסמן לי את הדברים, בואו רגע נקפוץ חזרה. נעשה משהו כזה. נקפוץ חזרה לכאן, אוקיי? אולי נעשה את הדבר הבא. יש לי רעיון. נגרור שוב את אותה תמונה לכאן. אמורה להיות פה אותו מקום בדיוק. וכשאני פה בחלונית של פאף, אפשר לראות את הנתיבים שאני סימנתי מקודם, אוקיי? ממש כמו שעשינו עכשיו. פשוט רציתי לקצר את הזמן. אז כבר סימנתי פה את הנתיב. ובעצם מה שעשיתי זה דבר נורא פשוט. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק שאנחנו רוצים להפריד, נכון? את האובייקט שלנו מהרקע. אז אחרי שככה סימנתי את הקווי מתאר שלו, ואני רואה שיש פה עוד חלקים שאני צריך להחסיר, כמו החלק הזה, או בכלל אלה, נכון? שתי אלה. סימנתי רק את הקו מתאר, והוא נמצא אצלי פה בפף, אני עושה את הפעולה הפשוטה, Control Enter, שהופכת בעצם את הקו שציירתי לאזור בחירה. נכון, הוא נהיה פתאום מקווקו, ואני יכול פשוט על הלייר שלי, תתעלמו בינתיים מאלה, על הלייר שלי פשוט להפעיל מסק. נחוץ על המסק, גזרתי את האובייקט. ואפשר לראות שהגזירה היא מדויקת, כשעובדים עם הפנטו, לאט לאט, בסבלנות. ואז אנחנו ניגשים לתקן בעצם את הדברים היותר פנימיים בתוך האובייקט, כל האזורים האלה. אז גם כאן אני יכול פשוט ליצור איזשהו, נכון, נתיב מסוים. יצרתי פה פשוט הנתיב הזה. Control Enter. והפעם אני מטפל פה במסק, אוקיי? של אותו, של אותה לייר, כי כבר יצרנו מסק. אוקיי? אז אני פשוט עם B, עם מברשת, צובע בשחור. אני יכול להעלים. אם אני על מברשת רכה, אני תמיד יכול לעבור ל-E, למחק. נחליף ללבן. פשוט מוחק הכל. או לחלופין, פשוט לעבוד עם מברשת קשה, hard. אוקיי, זה די אותו עניין. פשוט ככה. מעולה. עכשיו יש לנו אזורים כאלה, נכון? שאנחנו רוצים גם להעלים. אז דווקא באזורים האלה כן שווה להשתמש ב-Direct Selection, ב-Quick Selection Tool, כי יהיה לי מאוד מייגע לעבור עליהם בפן טול, ודווקא באזורים האלה שיש לנו איזשהו קו, שיש לנו צבע יחסית אחיד, מספיקה לחיצה אחת כדי לסמן. אז פשוט לחיצה, לחיצה. התוכנה כבר מבינה את הצורה, יש פה צורה מאוד מוגדרת כזאת של קפסולה. אז דווקא בדברים האלה מומלץ. ושוב אני עובר ל-B, למברשת, וצובע בשחור, זאת אומרת, צובע את המסק בשחור. אוקיי, המסק שאני עליה עכשיו, Ctrl D ל-D-Select, וזהו. ויש לנו פה אובייקט מופרד לחלוטין מהרקע, יש לנו גם את האזור הזה, כמובן. אבל אני חושב שהרעיון עבר. אפשר גם לשחק טיפה עם הצבעים, לראות על רקעים שונים, אם אנחנו רואים דברים או חוסר דיוקים מסוימים. אוקיי? נסתכל, לעבור, לראות, ממש, לעבור על הקווי מתאר. נסתכל. ואז לראות אם עשינו עבודה טובה, או שאפשר תמיד לתקן. וזה מוביל אותי גם לדבר על הדבר האחרון שרציתי להגיד, שתמיד אפשר גם לתקן, זאת אומרת, נניח ומשהו התפקשש לי ולא שמתי לב באזורים האלה, באזור מסוים שלא לא כל כך שמתי לב אליו, אני יכול תמיד למחוק את ה... נכון? Delete Layer Mask, מחקתי את המסכה. פה גם איזושהי מסכה שאפשר למחוק. נכון, חזרתי למצב המקורי, ותמיד יש לי פשוט בחלונית של הפאף את כל הסימונים האלה שכבר עשיתי, ואני תמיד יכול לחזור ולתקן אותם. Direct Selection, לבחור איזושהי נקודה, להזיז אותה, לשחק איתה,
ואז שוב, קונטרול אנטר ומאסק. אוקיי? נורא פשוט. שאלות לגבי זה? אין שאלות. אחלה. אז יאללה, תנסו את זה בעצמכם. זה באמת אחלה של תרגול לעבוד עם הפנטול. אני יכול גם, אולי אני אצרף איזשהו לינק ספציפית לתמונה הזאת, כי באמת הרגשתי שזה תרגול טוב. יש פה זוויות מעניינות, עגולות, ישרות, אז אני אצרף לכם. וזהו להיום.